שלום חברים, אני רוצה להראות לכם גריל נירוסטה 304 שבנינו למשפחה נחמדה בכרמיאל. בנינו לפי דרישה, דרך מטבחי אלקינצ'ו, שאגב בנו פה מטבח מהמם לגמרי, לגמרי מהמם. אתם יכולים לראות את רמת גימור העבודה פה. אני לא ראיתי רמות כאלה בארץ עדיין. ואני עובד לא מעט במטבחים. כמובן גריל נירוסטה 304, רשתות 8 מילימטר 304. כמובן הדברים הייחודיים לנו זה הרצפת שמות, כמובן הגריל שעוצר את האפר והפחמים, מגירת אפר נשלפת בכל רגע. גריל בנוי בצורה מאוד מסיבית, 3 מילימטר כל החלקים שלו, חוץ מהמנגנון שזה 6 מילימטר והגלגל. אתם יכולים לראות כמובן יש פה שכבת בידוד של 4 סנטימטר מסביב לכל השיש, על מנת שלא יתפוצץ. הגריל הזה מבודד לחלוטין. ניתן להתקין את זה בכל מטבח שאתם רוצים. זה כמובן פטנט יהודי שלנו. עשינו פה גם כמובן בבי תלייה, שניתן יהיה לתלות אסדו אם אתם רוצים. יש המון אפשרויות פה עם הבבי תלייה. אני מראה לכם שיטה אחת, זה לשים את האסדו שהוא נשען על הרשת והוא נתפס פה ועומד באלכסון, ואז ניתן לצלוט את האסדו כמו בארגנטינה. אפשר להגיד שדומה, בסדר? אבל בכל אופן יש פה את כל השיטות. אתם יכולים לראות שכל המוט בא עם מיסב. הכל פה מאוד מאוד מסיבי. אני אראה לכם את המנגנון, איך הוא עובד בצורה מאוד חלקה ושקטה. בסדר? הטיה קטנה של הרשת על מנת לתת טיפה זווית, שיהיה לכם גם אופציה לפחות חם ויותר חם. בעיקרון הכל עשוי פה נירוסטה, עמיד מאוד בתנאי חוץ ומותאם בדיוק למטבח עצמו. מאחל בהצלחה למשפחה בבית החדש, שיהיה להם ברכה, וניפגש בסרטון הבא.